מרגיש אותי לפגוש אנשים שבכלל לא ידעו מה זה מחשב, או מה זה עכבר, או מה זה מקלדת, ולפתוח להם עולם חדש, עולם שנקרא הטכנולוגיה. אני מחכה לרגע שבו אני רואה את הבן אדם, מסתכל לי בעיניים ומחייך, אני רואה את האושר בעיניים שלו, וזה מעשה בלי אושר. תודה רבה. תודה רבה. הייתי בילד שקט, מאוד שקט, הפכתי לבן אדם עם ביטחון עצמי גדול. נהייתי בן אדם חברותי מאוד, לא חשבתי שתהיה לי חברות כזאת. כשאני מגיע לפיקסיט, זה גורם להרגיש שמחה, גאווה, ושאני יכול. ברגע שאנחנו עוזרים לאנשים בקהילה, החיבור לטכנולוגיה יכול לשנות להם את החיים. החיים שלהם נהיים אחרת.